מניה שמחלקת 58.77% דיווידנד? יש כזה דבר, שימו לב. כן. נטו החזקות, הוכרזה כמלכת הדיווידנדים. אז חברים, מה שנדבר בסרטון הזה, נדבר על נטו החזקות, נדבר על החזקה שהוספתי לתיק. חברת דימרי, יש לנו אותה פה, הוספתי עוד כמה יחידות, ונשווה את נטו למספר חברות פה, AFF, שטראוס וקרו. טוב, אז בואו נתחיל חברים, אם אתם עדיין לא רשומים, תירשמו לערוץ, תלחצו לייק, תלחצו אנלייק, הכל מתקבל, ותגיבו אם אתם אוהבים או לא אוהבים, שתפו אותי מניות, רעיונות, אני עונה כמעט על כל שאלה, אם אתם רושמים אותה למטה בסרטון חברים, חופשי. אוקיי. בואו נתחיל עם דימרי, נוסיף את זה בצורה זריזה לתיק. אז ככה, אז מה שקניתי היום בבוקר, שימו לב, אני כבר איזה כמה ימים אני מנסה לקנות מניות, אני לא מצליח לקנות מניות בזול. אני מרגיש שאני טיפה לרודף אחרי השוק ואני לא מת על זה. אז אני כבר לא בקניות רציניות, כן? אני לא הולך לרדוף אחרי מחירים יקרים ועולים, אני פשוט אקנה. אני פשוט אקנה באופן קבוע, בקצב קבוע, סביבות ה-1,000 שקל, 2,000 שקל חודש, וזהו, אני לא הולך להשתולל יותר. להמשיך לבדוק חברות, למצוא חברות טובות, לקנות אותן במחירים סבירים, זה חשוב מאוד. לא להתפתות לעליות המטורפות האלה כרגע, כן? אלא לנסות לקנות בקצב אחיד. זה מה שאני עושה חברים, אני לא יכול להמליץ לכם. אוקיי, אז בואו נדבר על דימרי. נדבר על דימרי ונוסיף אותה לתיק. תראו, אנחנו כבר, אנחנו ממשיכים לטפס קלות היום, כן? בואו נראה, בתיק שלנו יש לנו את אמיר, כמעט 70% רווח, זה הזוי. אנשים, אני לא באמת יכלתי לדעת על אמיר, כי אני פשוט קניתי חברה במצב טוב ובמחיר ממש טוב. זהו, אני לא יכול לדעת שהיא תעשה 66%, או אין לי שמץ מושג אם מחיר של מניה יעלה או ירד. אין לי שמץ מושג, אני פשוט מסתכל קדימה. זהו, יש לנו את סאנו שגם מטפסת היום. סאנו 3%, קרור 2.88, מאוד, גולן גם עולה, אינרום, עולה בקטנה, קרמית, אין שם עסקאות בכלל, חבר'ה, קרמית זה חברה לא שכירה בכלל, ודימרי יורדת טיפה. אוקיי, אז בואו נראה מה קנינו. דימרי. כמות 5 יחידות, בואו נראה את המחיר שקנינו. אז אוקיי, אז קניתי 5 יחידות והגבלתי לשער 10,920. שימו לב, בגלל שהייתה קצת עלייה אתמול, אז התפתיתי לשים שער גבוה, אבל זה לא תמיד נכון וזה לא תמיד תופס. אז הגבלתי ל-10,920 אגורות. שימו לב, ברגע שאני מגביל, המערכת לא יכולה לקנות ביקר יותר, היא קונה רק בפחות. אז אם היא מוצאת עסקה בצד השני, אם מישהו עכשיו רוצה למכור לה, כן? אז מצאנו עסקה ב-10,870. 10,870 אגורות. עמלה 10 שח. ואנחנו פותחים פוזיציה של דימרי. ועכשיו יהיה לנו בדימרי. שימו לב, זה עולה פה לראש הטבלה. שימו לב, ברגע שאתם קונים החזקה חדשה, זאת אומרת מוסיפים יחידות, אם היה לכם תשואה, התשואה תרד. שימו לב. זה ממצע אותה. אוקיי, אז דימרי הייתה לנו כמעט ב-10% רווח, עכשיו ב-7%. אוקיי, אז דימרי כרגע 28 יחידות, מחיר ממוצע 9,899, מחיר כרגע 10,710, שווי שוק כמעט 3,000 שקל, 7% רווח, זה דימרי. עכשיו, יש איזה עניין פה עם אינבסטיק שהוא מכפיל לך את התיק, הייתי שמח, אבל שימו לב, התיק פה על 110, אז זה פשוט מכפיל אותו, יש פה איזה בג, נעשה רענן, ונקבל את התיק האמיתי שלנו, 55,500,
סך הכל 6.5% רווח, 3,300, רווח יומי 0.9, כמעט 1%. אוקיי, זה לגבי דימרי. נמשיך הלאה. או שנסתכל קצת על סטטיסטיקה פה. אנחנו כמעט, שימו לב, אנחנו כמעט חוזרים. אוקיי, אנחנו כבר מטפסים, היינו לפני שנכנסנו למשבר ב 3,000 כמעט, וירדנו ל-9,000 מינוס, ועכשיו ב-3,300 פלוס. אחלה, זה נראה טוב, נראה כיוון טוב. מה זאת אומרת כיוון טוב? כיוון עלייה, אוקיי. זה מה שאנחנו רוצים כרגע. וחודש אפריל נראה כמו חודש רווחי כרגע. אוקיי. נמשיך הלאה. מדבר על נטו. האם נטו יכולה לחלק לנו 58% דיווידנד? בגדול, שחברה אומרת דבר כזה, שימו לב, חברה מחלקת 58%, היא צריכה לחלק 58% מהשווי שוק. תקנו אותי אם אני טועה? לא יודע, אני משהו פה הזוי. אוקיי, 652 חלקי 100, פה אצל הנה אחוז, וכפול 58, סליחה. 652 חלקי 100 כפול 58. זאת אומרת שהדיבידנד הבא של החברה צריך להיות 378 מיליון. נראה לכם שחברה עם שווי שוק של 650 יכולה לשלם יותר מחצי מהשווי שוק של הדיבידנד בשנה? משהו פה דפוק חברים, משהו פה דפוק. טוב, אז בואו אנחנו נמשיך. אז השווי שוק שלנו הוא 652, מכפיל הרווח, מכפיל PE, יחס PE 6.3. אז אנחנו הולכים פה למאזן. מתי שאני רואה דיווידנד כזה אני מבין שמשהו דפוק בחברה, משהו דפוק בכל הדיווחים האלה, ואני לא מת על זה. דרך אגב, בוא נראה בלאומית רדיים. אוקיי, אז פה לנטו החזקות זה כבר לא 58, זה 33%, אבל גם 33% היא לא יכולה לחלק. אז בואו נראה עוד מספרים. איפה היינו פה? אוקיי, אז ההון העצמי. ההון העצמי, שימו לב, כבר החברה ירדה מתחת להון העצמי שלה, אוקיי? נטו ירדה מתחת להון העצמי שלה. אז נעשה חלקי 701 כפול 6.3, זה היה שם. אוקיי, אז לפי החישוב של וורן באפט, החברה הזאת היא כרגע זולה, כי השווי שוק שלה, יחסית להון העצמי, השווי שוק נמוך, וגם המכפיל נמוך, מכפיל הרווח. אוקיי. אנחנו נמשיך לבדוק. בואו נראה מה קורה פה עם הצמיחה. בואו נראה איך החברה מצמיחה את ההון שלה. אני כאן סך הכל הון. אוקיי. 666, 738, פה אנחנו לא רואים צמיחה, פה רואים צמיחה, סבבה. לא מדהים, אבל אוקיי, בסדר, יש איזה כיוון. בואו נסתכל ליחסים פיננסיים. בואו נראה מה מצב החוב פה. תשואה על ההון. תשואה על ההון 12-12, בגדול נראה מספרים טובים. אוקיי, יחס נזילות מיידי מצב טוב, יחס שוטף מצב טוב, יחס חוב להון ארוך טווח אין לנו, יחס חוב להון כולל מצב טוב. אוקיי, תשואת הדיבידנד 58, תשואת הדיבידנד לחמש שנים 5.3, משהו פה לא מובן, מה קורה פה? שמישהו יסביר לי. אוקיי, אז בלומיטרד זה 33. משהו פה דפוק.
אין לי אפילו תשובה לזה. עכשיו, מה שאנחנו עוד יכולים לראות, שימו לב, יחס דיבידנד משולם. כאילו 223, אז החברה צריכה לשלם כפול 2.3 מהרווח שלה. את זה היא לא יכולה לעשות. אז אם אתם רוצים פתרון חברים, הלאה באמת שאני לא יודע. בגדול, חברה עם מספרים טובים, שווה גם אפילו קנייה, אבל משהו פה קורה עם הדיבידנד. משהו פה קורה עם הדיבידנד, חברים. תראו גם את החולשה במניה מאז ראשון לחמישי 2017. לא יודע מה להגיד לכם עם החברה הזאת. אני לא יודע מה להגיד לכם, מה זה המספר הזה. אשמח אם תשתפו אותי קצת בפתרונות פה, ואני לא יודע. אז זהו, אז חברים. מה עוד נדבר? ניכנס ונשווה. מבחינת מספרים, אז כמו שראינו, באמת יש ליהנות מספרים טובים. חוץ מהדיבידנד הזוי הזה שצריך להסביר אותו. אבל בואו נראה את שווי שוק להון העצמי, תראו פה של IFF זה כפול 2, שטראוס כפול 5, קור ככה ככה כמעט כפול 2, אוקיי, מכפיל ההון. שימו לב, פה מספר אחר בכלל, משהו פה לא מובן. ההון העצמי פה קטן יותר מבאינבסטינג. משהו פה, שנייה, שנייה. חברים, זה סרטון מוזר. בוא נסתכל על מאזן שוב לתוך זקות, כי הנתונים בלאומי והנתונים באינבסטינג שונים. אוקיי, פה זה 700, סך הכל הון 700, ובלאומי טרד 475. טוב. אני אנסה לבדוק את זה עוד פעם ונחזור לבדוק את זה שוב. אבל בוא נסתכל על דברים אחרים. אז מכפיל הרווח שונה, גם שימו למכפיל הרווח שונה, טוב, קטן מאוד, יחס לכל החברות פה. יחס שוטף, אוקיי, של נטו הוא טוב, של IFF טוב, שטראוס פחות, קור מצוין. מנופים פיננסיים, נטו כמעט ולא ממונפת. משהו לא מוסבר פה. משהו לא מובן פה. גם IFF. שטראוס ממונפת, כפול 1.7 וקרור. מנוף פיננסי. קרור, מה זה המספר הזה? היא כמעט ולא ממונפת, יכול להיות. עוזר. אוקיי, אז בואו נסתכל על ההון עצמי למאזן. כמה מהנכסים ממומנים על ידי הון עצמי של החברה? אז בנטו זה 50%, ב-International Flavors 50%, שטראוס גרופ 37% וקרור 80%. אוקיי, אז שטראוס יותר ממונפת מכל השאר. חוץ מזה שהיא גם ממונפת יותר מכל השאר, היא גם ב... שימו לב, שווי שוק כפול 5 מההון העצמי. כפול 5. אז בוא נגיד, החברה שהייתי לוקח פה זה קרור, אבל קרור כבר יש לנו. מספרים פה קצת יותר סבירים, שנראים סבבה. ומבחינת הדיבידנד, גם קרור עם דיבידנד 4.3, שטראוס עם 1.7. אינטרנשיונל פלייבור 2-4, ונטו אמרנו עם הדיבידנד המטורלל הזה שנצטרך להסביר אותו. אז זהו חברים, בגדול לגבי נטו אין לי איזה החלטה, אני רואה פה דברים מוזרים. אם אתם יכולים להסביר לי את הדיבידנד הזה, תרשימו לי למטה בתגובות ונדבר על זה. אז דיברנו בסרטון הזה על נטו, על תיק ההשקעות שלנו, על דימרי שהוספנו, ככה מבט לתיק ההשקעות כליל, אנחנו על 6%. זהו חברים, עד כאן הסרטון הזה.
נתראה בסרטון הבא.